קוף, למה אתה מעשן? מה? למה אתה... תראה איזה עולם יפה וטוב שאת מעשנת. מה, באמת? וואלה, כן. נו, אז תביא. וואי, זה סאטלה. אבל העולם יפה, אה? וואלה, צדקת. באמא שלי צדקתי, כן, צדקתי. יאללה. אבל תשמע, וואלה, נצמע משהו פחם. נו, רדי לנער, יש שם מים, יאבלה. מה זה, לטעה? תראה איזה מסטולה את. אני מסטולה? אני בקטנה. לך, תעלה על העץ, תראה את הקוף, זה מסטול יותר ממני. מה, באמת? כן, אחי. מה זה? מה זה? כמה שתית?